בוקר טוב לכולכם. השידור הזה יהיה בעברית. Я нашим русскоязычным товарищам говорю, что эта трансляция короткая будет на иврите. И буду периодически об этом говорить. לכל חבר'ה שלא מבינים רוסית, אני חושב שוובה גם עשה שידור בעברית. בקצרה אני רוצה לסכם בעצם מה שקרה עד עכשיו. התחרות התחילה ביום רביעי בשעה 12:30 באגם סאבה, שנמצא בעיר בלגרד, בסרביה. האגם מאוד קשה כי אין בו דגים כמעט. הצליחו להכניס לפה במקום 9 טון כמו שהבטיחו, הכניסו רק בקושי 3-4 טון, שמהם חלק גדול מת. ובגלל זה פה עכשיו מה שקובע זה יותר מזל מהטכניקה ומוח, כי כל כך מעט דגים באגם שלעשות איזשהו סדר בראש ולהבין מה קורה זה מאוד קשה. עכשיו אני דיברתי עם רוב היוקס, קפטן של האנגלים, שבעצם הם במקום ראשון עכשיו, והוא בעצמו אמר לי שהם לא מבינים מה הולך פה. הם איכשהו הצליחו להבין באחד מהסקטורים, איפה שהם תפסו כבר 4 או 5 או 6 דגים, הצליחו להבין שם איך זה עובד ומה קורה כשהדג מגיע. הם אומרים שנראה להם שדגים באים בקבוצות של 2-6 יחידות. זה לא, זה בעצם ממש לא קבוצות גדולות. ואם אתה מצליח לתפוס אחד, יש לך סיכוי לתפוס שני, אבל עוד פעם, זה מאוד, כי כשיש לך קבוצה כל כך קטנה, אתה תופס דג אחד ואתה בעצם מבריח את השלושה האחרים. ועדיין יש להם קבוצה אחת בלי דגים בכלל, והם יתפסו שם דג אנגלים, אז הם מבטיחים לעצמם את המקום הראשון בבטוח. עכשיו רוב אמר שכרגע זה עוד פעם הכל בידיים של אלוהים, כי אם קבוצה אחת אחרת בזון A תתפוס הרבה דגים, יותר מאחד, אז יכול להיות שהם יעלו למעלה, ואז המקום הראשון הוא לא מובטח עד עכשיו. המקום הראשון יהיה מאובטח בשעה 10 מחר בבוקר, כמו שאמר רוב. הוא ממש יש להם כאילו איזושהי הבנה ממש לא בטוחה במה הולך פה, אבל הוא ממש לא, כמובן, לא יספר לי על זה. הוא הבטיח לי לספר על זה אחרי התחרות, ברור. אז עכשיו מה שקורה פה, יש לנו פה שלוש קבוצות שלנו שישבות באגם. הייתה החלפה של שחקן אחד היום בבוקר. המאמן החליף אנטון חכלוף בדמיטרי אלכסייב, שכולכם מכירים כי דימה מחנות של גנה. עובדים קשה, לא ישנים בלילה, בלילה מאוד קר, בסביבות 5-6 מעלות. בצהריים בחוץ בשמש מאוד חם, עד 25 מעלות אני חושב. זה קצת גם קשה, שגם בעצם בזמן, הישראלים כמובן לא יודעים שביום הראשון, בערב הראשון, אנחנו זיהינו שבטעות הורדנו קבוצה של זון A בזון B והפוך. זאת אומרת שברגע שזיהינו את זה, היינו חייבים לדווח לג'ורי, והם אמרו לנו פשוט לעשות את ההחלפה של הקבוצות מיידית. וזה אומר שכל הקבוצות כבר היו במקום עם האוהלים, עם כל הציוד פתוח וחכות, וזה באמת בלגן, כי אנשים היו צריכים, לפי החוק, הם יכולים לקחת רק ציוד אישי ולא את הפתיונות ושום דבר אחרת, ואז איכשהו במעבר איבדו שק שינה של אחד מהחבר'ה. היה לו מאוד קשה בלילה, אז היום בבוקר הבאנו לו סמיכות מבית מלון, שבית מלון כמובן לא יודע על זה, אבל זה מה שיש. וגם באחד מהסקטורים שכחו חלק מפתיונות מוכנות, שזה בעצם היה מותר לקחת יחד עם חכה, אבל לפי חוק, עוד פעם, להוציא מסקטור מותר, אבל להכניס חזרה זה אסור, רק בזמן שמותר לזה, וזה יום שישי משעה 9-11 בבוקר. אז היום בזמן הזה
העבירו את מה שנשאר, העבירו את לסקטור הנכון. 13 מדינות עם הדגים בלבד, 14 מדינות בלי דג אחד אפילו. מתוך 13 מדינות רק 5 או 6 מדינות שיש להם דגים בשני סקטורים, בשני זון, וזה מאוד גרוע. אז בסופו של דבר מצב הוא מאוד קשה. טקטיקות שבנו כל הקבוצות בזמן שהיינו פה באימונים, האימונים עצמם לא נתנו כלום, כי לא תפסו קרפיונים כמעט אף אחד. אז קשה מאוד לבנות איזושהי טקטיקה ולדעת איך ומה לעשות. הכל ניסיונות, זורקים זה, זורקים זה, מחליפים, אבל עוד פעם זה מאוד קשה. כשיש לך איזשהו אכילות, אז אתה יכול לדעת שאולי זה הכיוון הנכון. וזה מה שצריך. זה אתם רואים, הראנרים שלנו, גלב וסרגי, כנראה הולכים לקנות משהו לאכול. זהו, בסופו של דבר הסיום הוא מחר ב-11:30. עד אז יש אפשרות לשנות הכל, כי עוד פעם, כמו שאומרים כולם, דג אחד בכל סקטור, זה מקום ראשון בטוח. דג אחד בשני זונס, זה בעצם יכול להגיע למקום שמיני, תשיעי, עשירי. וגם דג אחד בכלל בקבוצה, זה גם מחזיק אותו לפחות עכשיו באותם 13 קבוצות שכרגע למעלה. אז לגבי הטענה שאנחנו משדרים הכל ברוסית, אז אני רוצה להגיד, חבר'ה, אל תשכחו שיחסית לכמות אנשים שמסתכלים אותנו ודוברי עברית ולא מבינים רוסית, וכמות אנשים שמסתכלים אותנו מכל העולם, היחס הוא יכול להיות 1 ל-1,000. אז ברור שאנחנו חייבים גם לתת איזשהו מענה לחבר'ה שהם דוברי רוסית, כי הם רואים אותנו ומעודדים, ולחבר'ה שמדברים רק עברית, מצטער, אני מבין שאנחנו נציגים של מדינת ישראל. אבל עוד פעם אני יכול להגיד לכם, כשאתם באים לאירוע שהוא בינלאומי, אתם לא מדברים עם החבר'ה בעברית. אני מדבר לא בין עצמכם, אני מדבר לדבר עם ההנהלה, לדבר עם כל הקבוצות האחרות. אתם בכל מקרה מדברים בשפה אחרת, אתם מדברים באנגלית. וגם כשאתם עומדים על הבמה וצריכים להגיד משהו לקהל שיושב שם בעולם, אף אחד לא יתרגם את זה מעברית לאנגלית. אתם בכל מקרה חייבים לדבר באנגלית. שזה כבר אומר שלהאשים אותנו בזה שאנחנו כנציגים של ישראל מדברים ברוסית, זה ממש לא פייר, זה לא נכון. כי אירוע בינלאומי, ואם אנחנו ניסע לאירוע בינלאומי ברוסיה, כולם שם ידברו מבמה ברוסית. אז מה? אז מה, הם לא מציגים את המדינות שלהם? זה לא נכון. בקיצור, בולשיט. נראה, אולי נבקש וובה לעשות עוד פעם כמה שידורים בעברית, ככה במשך היום, אבל אין על מה לדבר כל כך, כי אין דגים, אין אקשן. לדבר על זה איך אנחנו אוכלים, את מי זה מעניין. תודה לכולכם שהייתם איתי. כמה מילים אני אגיד בעברית. Я возвращаюсь на русский язык, объясняю, что поступила жалоба от людей, которые не понимают русский язык, которые говорят только на иврите, что мы, как представители государства Израиль, обязаны вести трансляцию на языке своей страны. Ну, я как бы объяснил, что это не совсем правильно по причине того, что смотрят нас тысячи говорящих по-русски и, может быть, единицы, которые говорят на иврите. Поэтому при таком соотношении делать целенаправленно трансляции все на иврите, ну, просто нет смысла. Вот. Но периодически мы будем выходить и говорить на иврите тоже, чтобы все были довольны. В общем-то, пока у нас тут все, никаких изменений и новых сообщений с моего прошлого выхода в эфир нет. Все тихо. Сейчас я разговаривал вот с Робом Хьюксом, тренером английской команды, которая сейчас на первом месте. Он сказал, что хотя они очень крутые рыбаки, англичане, они на первом месте, но при всем при этом они не понимают фактически, почему они ловят. То есть они пока только нашли, поняли, что им надо уходить от привлечения мелкой рыбы. То, что они делали в первые дни, они
притащили в свой сектор. Пауза. Извиняюсь за перерыв, опять звонил тренер, тут какой-то балаган происходит, никак не можем взять замену. Еще час назад сообщили в жюри о том, что у нас есть замена, и Дима стоит возле ленточки уже час вместе с тренером, а судьи, как говорится, как не было, так и нет. И причем я уже трижды им говорил, трижды они связывались с судьей, и в итоге вдруг судья сказал, что так они же уже сделали замену, все нормально. То есть, короче, судья там все перепутал, где он кого поменял, я не знаю, может, он вообще кого-то выгнал из сектора, не того, кого надо. Короче, все, в общем-то, нервничают, поэтому, наверное, совершают ошибки. Так что, ладно, Вова, вижу, что ты тут заглянул ко мне. Ты, как бы, я сейчас тоже делал трансляцию на иврите небольшую для наших израильтян. И ты тоже периодически там выходи, пару слов на иврите им говори. Все, всем спасибо. Пошел я работать дальше.